יש אנשים שנפטרים מן העולם, והתגובה שלך היא, לא יכול להיות שהוא נפטר. לא מתאים לו. לאבא עליו השלום הייתה נשמה סוערת, המכילה בתוכה מנעד רחב של גוונים, כזו שחודרת למעמקי לבבות, רחוקים וקרובים, רומנטיקן חסר תקנה, חריף בחוכמתו ואומן בנפשו. תלמיד חכם עם מבט מתרגש כמו ילד ועיניים מחייכות מלאות חיות ושעשוע. אופיו הייחודי שלא ניתן לפספס, יכולת הדיוק והכנות הבלתי מתפשרת, איש אמת פנימית חיה ונוקבת. כשמדובר בדמות כזו, כמעט בלתי אפשרי להקיף את אישיותו הרב גונית, ובכל זאת אספנו רגעים קטנים מתוך מסע חייו ומהניגון הייחודי שלו. אני ישראלי תחת ההגדרה, נולדתי בירושלים. אבא שלי היה קיבוצניק. נולדתי לתוך בית אפילו לא ספרדי מסורתי. היינו חילונים לגמרי. התייתמתי בגיל צעיר, בגיל 7, מאמא, תאונת דרכים. בגיל 17 למעשה הפסקתי ללמוד. גם בתור תלמיד הייתי תלמיד מאוד בעייתי. זאת אומרת, מצד אחד תלמיד טוב, שאוהב ללמוד, מצד שני לא חוקי, לא במערכת, לא מקבל עול, מתנגד סדרתי, אנרכיסט. אחרי שנים הבנתי שקוראים לזה אנרכיסט. אז איפה החופש? איפה החופש? היינו חבורה של ירושלמים צעירים שזיהו את המלכות של החיים ומעשו בו. המחויבות הזו לכל מיני מסגרות שחנקו אותנו מבפנים. וביקשנו חופש באופן נואש, ומצאנו אותו פה בטבע. והיה כאן שקט מדהים, אבל את החופש אתה לא מוצא. את השמחה הזאת של החירות לא מצאנו. כמו שבאנו ככה עזבנו. נפוצנו לכל עבר. חילקנו בינינו את הגלובוס ממש. אני הייתי השגריר הדרום-אמריקאי. נווד בין הנוודים המטורפים של המלוקוס של דרום אמריקה. ו4 שנים של מסע מטורף, מלא חוויות, מלא ריגושים קיצוניים, שממלאים את הנפש, אבל הרעבון לחופש, ריבונו של עולם, החופש הזה, ההבטחה של חיים שאני מחפש, זה בוער בי עדיין ואני לא מוצא אותו. בחצי שנה הראשונה, עוד היה לי כסף. זה סוג של ביטחון כזה. זה גם לא פשוט בכלל, כי בדרום אמריקה זה בדיוק עובד הפוך. כשיש לך כסף, אתה בסכנה. כשאין לך כסף, יש לך בעיה. אבל אתה לא בסכנה. כי אף אחד לא מחפש אותך. לנוודים הדרום-אמריקאים המקומיים, יש חוש שלח מאוד מפותח לזהות למי יש כסף או לא. ואפילו אם תראה דרוויש, הם יזהו בדיוק, הם מזהים איזה סוג של סובה בעיניים שלך, אתה שבע. אתה שבע? אל תעזר. אז אחרי חצי שנה, אני מוצא את עצמי במקום שנקרא בהיה, בברזיל, מי שמכיר. נגמר הכסף. נשאר לי כרטיס אחד בכיס, שהוא כרטיס חזרה, ואני צריך להחליט מה אני עושה. ואז, חבר שלי שנמצא איתי, אומר לי, דורון, אני צריך לחזור. ואז אני עושה מעשה שאני עד היום לא מצליח להבין איך עשיתי את זה. זה כנראה משהו בעומק שלי שדחף אותי אל החידלון, שום דבר. אני מוציא את הכרטיס שלי, אני אומר לו, אלי, קח את הכרטיס. פשוט החלטה של רגע, אני נשאר פה, בלי כרטיס, בלי כסף. מהרגע הזה, הפכתי להיות נווד. תמיד היה לי איזה מין תיק קטן,
שבמשך השנתיים שהייתי בדרום אמריקה, הוא הלך והצטמצם. עד שזה הגיע לשיא הצמצום, פשוט זה מין תיק כזה קטן שאתה משיל מעליך את כל חפץ שהוא חשוד להיות מיותר, אתה מחפש את הכלילות הזאת שתוליך אותך לאן שאתה חושב שאתה רוצה להגיע. בכל רגע נתון, לשכוח את מי שאתה חושב שאתה. ולהסתכל למציאות בעיניים בצורה אמיתית, וזה קשה. זה קשה. ולפעמים אתה רוצה הביתה, אבל אין הביתה. יש אנשים שיש להם פחד גבהים, כמוני. אני מפחד מגובה, 2 מטר ומעלה אני כבר מרגיש. אבל מצד שני, אני לא מפחד להיכנס למעמקי הנפש. והמהלך הזה שאתה כופה על עצמך, הוא לוקח אותך לשם. הוא לוקח אותך לשם שלב אחרי שלב. ואתה חייב לעמוד בניסיון. אתה חייב פשוט. אני זוכר פעם אחת שהיינו תקועים בתחנת דלק בצפון מזרח ברזיל, שפעם ב4 שעות עוברת שם משאית. ויומיים היינו שם. רעבים, צמאים, גמורים. ואז מתוך פאטה מורגנה כזאת פתאום מופיעה, נכנסת לתוך התחנה שברולט ברזילאית. והבחור שיוצא מסתכל עליי, ואומר לחברה שלו, בעברית, הבחור הזה לא רוצה חן בעיניי. אני אומר להם, שלום, אני מישראל. הוא פשוט נכנס לאוטו ונסע. ואני זוכר שזה היה שיא השבירה. זאת אומרת, זה כבר הבנתי שאני למעשה מלוקו, אני נווד, אני נראה כמותם, לא יעזור לי שאני אדבר עברית. אני לא יודע איך אני יוצא מפה. אני ממשיך במסע הזה, בלב האמזונס הגענו לאיזה כפר על ספינה של כומר. הוא היה מיסיונר שעבד שם עם האינדיאנים. הוא היה אוסף את האינדיאנים כשהוא מגיע לאיזה כפר ומקרין להם שקופיות. הוא מקרין את השקופיות ואני מסתכל על הפנים של האינדיאנים, כי זה יותר עניין אותי. באיזשהו שלב אני מחזיר את הפנים שלי למקרן, למסך, ואז אני רואה את הכנרת. ואני רוצה לבכות. והכומר מזהה את זה. הוא מצביע עליי, ואומר לאינדיאנים, הוא בא משם. אז כל האינדיאנים מתקרבים אליי, הם פשוט נגעו בי. עשרות אינדיאנים מתקרבים אליי, פשוט ממששים אותי. כי אני האיש שבא מארץ הקודש. אתה אומר, מה לעזאזל קורה פה? מה זה המושגים האלה? ארץ הקודש, יהודי, אתה מחויב לבירור הזה. ואז אני מוצא את עצמי בירושלים, זו הייתה כניסה אפלולית, שעת בוקר צוננת, אני נכנס פנימה, עולה במדרגות ופוגש את רבי ציון, יושב על מקומו, הוא נושא את ראשו בכבדות והוא נועץ בי את עיני התכלת שלו, ודבר ראשון אני רוצה לבכות. בכי של שמחה, אולי בכי של פורקן, לא. בכי סתם בכי. בכי סתום. אני רואה עולמות בעיניים שלו, את כל החיים שלו אני רואה עוברים אל מול עיניו התאורות, כשאני פעם ראשונה נטול שליטה לחלוטין. ואז רבי ציון אומר לי, לאן הלכת? 2 מילים, ולא יסף. ככה נפלתי שדוד לפני האיש. אני הנווד הזה שטייל במקומות הרחוקים בעולם, נכנע בפני 2 מילים של איש זקן. לא יודע מה היה לי. מה היה בו ברבי ציון שבמילים ספורות כל כך סידר לי את הראש. כנראה שחירות היא לא רק שחרור מכבלים, כנראה שחירות היא קודם כל תפיסת עולם חיובית, שנוטעת בך את הביטחון שאתה שייך למשהו אינסופי, משהו נצחי. די לי היום לשבת כאן וללמוד בספר הישן ונשמתי רוגעת, וטוב לי יותר מכל המסעות שבעולם. כנראה כדי לצאת באמת לחירות צריכים להיכנס פנימה אל הנשמה. ואני כמעט שמביט לאחוריי, כאילו שלא אליי מכוונות המילים בכלל, כאילו שלא אני הלכתי. יצר הדודים שלי מעולם לא פסק, מעולם לא עזב אותי. אבל את החירות מצאתי במחשבה, בדבקות הפשוטה. אני מטייל בדעתי ב4 אמות של אפלולית גואלת במרחבי האינסוף ממש.
בשלב הזה אבא מתחתן ומקים משפחה, ולאט לאט משתלב בחברה החרדית מתוך שמרנות והקפדה. באותם שנים עסק בכתיבת ספרי תורה והיה מעביר שיעורי חומש. את חוכמתו העמוקה ואת התשוקה המבעבעת בתוכו הוא השקיע בלימוד התורה ובסודותיה בשקיקה. המורכבות של היותו אברך בעל תשובה בעולם חרדי לא פסחה על האמונה הפשוטה והרצון הבוער שלו לשוב להשם יתברך באמת ובתמים בכל יום. אנחנו חזרנו בתשובה מהאהבה, אנחנו רצינו את הקדוש ברוך הוא באמת. ואני אומר לך, באמת רצינו אותו. באמת רצינו אותו. ובאיזשהו, היו כמה שנים שהרחיקו אותנו ממנו, בתוך כל הטירוף הזה שדיברת עליו קודם. והיום אני מרגיש כמו איזה רנסנס כזה. אני מרגיש ממש רנסנס. אני חוזר לעצמי. ואז אנחנו מתחילים להתחבר יחד. אנחנו מקימים את הפורום של הבעלי תשובה. היינו 6 בהתחלה, אחרי זה 10, אשכנזים, ספרדים, כל מיני, הכל היה שם. והדבר הכי מדהים הוא שקודם כל, עצם זה שדיברנו, אין שום פרה קדושה. אין. הכל עומד תחת דיון. לאט לאט העסק הזה מתחיל להתפתח. אז אצלנו ירחון שנקרא אדרבה. אני זוכרת. אני הקופירייטר של השם הזה, והייתי אחד מהאורחים שלו, וכתבו פה כל מיני בעלי תשובה, מדהימים. יש היום בארץ קהילות של בעלי תשובה, שהם לא היו פעם. אתה בבית שלך, אתה לא הברווזון המכוער. אתה לא הברווזון המכוער, אתה הברבור היפה. ואז החלטתי שאני כותב את סיפור התשובה. וואו. אז אתה בשיא, אתה באמצע. לא, אז הנה המתוקה שלי. סיימת אותו? הנה, אני מודיע לך, הסתיים. עין כרם, רחוב המעיין, שבת בבוקר. הרחוב סואן מתיירים וצליינים נלהבים, וישראלים שבאו לשכונה היפה הזאת, שמספקת מסעדות פתוחות בשבת. מראה לא מצוי בעיר קודשנו. ובכן אייל ואני יורדים מבית הכנסת, אני עטוף טלית פוסע בין ההמון. תחושה מוזרה מלווה אותי, האם אני שונה? זוג 60 באים לעברי, ואז האיש פשוט חוסם את דרכי, ולא בלי כוונה. אני מביט בו, שומע אותו אומר לי, אפשר לשאול אותך משהו? אני עונה מיד בחיוב, שבת שלום, תפדל. האיש יורה מיד, תגיד לי, מה אתה עושה פה? אני לועץ בו מבט שואל, מבקש להבין מה שבתוכי אני כבר יודע. אתה לא רואה שכאן זה עולם של חילונים, הוא אומר לי? רוצה לומר, מה נתקעת פה עם הטלית המופגנת שלך? והמבט הצדקני שנסוך על פניך. אני שמייחל לרגעים כאלו, שהרי בשבילם באתי לעולם, מופתע, אבל רק לרגע. הוא משיב ברגע של הערה שובבית. מה זאת אומרת, מה אני עושה פה? אני חילוני. האיש הגדול שמולי מופתע, חילוני? אני יורה מיד, כן, ממש כך, אני חילוני. נולדתי חילוני, החברים שלי חילונים, תחומי ההתעניינות שלי נמצאים שם, אני חילוני. חילוני שומר מצוות. הכי ישיר שקראתי, ששמעתי אי פעם, הכי קרוב אליי. אני אגיד לך מה הקדוש ברוך הוא רוצה, הם מעצבנים אותי אלה. הם מעצבנים אותי אלה שמדברים ככה. אני אגיד לך מה הקדוש ברוך הוא רוצה. הקדוש ברוך הוא רוצה ככה וככה וככה. אני לא מבין אותם, מי נתן להם רשות לדבר בשם הקדוש ברוך הוא? ראיה לדבר, זכר לדבר. זה ראיה אמיתית, זה ראיה אמיתית. כדאי לכם לרשום. איזה כיף. איזה גזים. איזה אהבה יש פה. זה היה חזק. מה תגיד על זה? יונתן הקטן
בזמנו, כשקראנו את המשנה בסוטה, אז לא כך הבנו מה זה אין לנו על מי להישען אלא על אבינו שבשמיים. שני דברים לא הבנו. א', אנחנו לא כל כך לבד, וב', מה היה תמיד, וכי לא תמיד נשענו על אבינו שבשמיים. אז יום אחד, גם בחזרה של איזו תפילה, זה קרה לפני 20 שנה, ראיתי שאת הקושייה הזאת מקשה על דברי יואל, נדמה לי, הרב יואל מסטמר. והוא מתרץ שהחידוש הוא אלא על אבינו שבשמיים. אנחנו לבד, במילים פשוטות. זה הרגשה לא... הרגשה הזאת היא זו שגרמה לנו להתכנס פה. אני זוכר שאנשים באו ופשוט בחו. חיכינו עשרות של איפה הייתם? למה זה לא קרה עד עכשיו? היו גם ציניקנים וכל מיני דומיינים. חבר'ה, זה ביטול תורה, כל מיני שוטים למיני. איך אתה הרגשת בכנס הזה? אני הרגשתי כמו הרצל קטן. זו הייתה הרגשה של משהו. ובאמת מאז, הרכבת יצאה לדרך. פשוט אתה רואה, זה קהילות של בעלי תשובה, זה עד רבה שהוצאנו, זה ספרים, זה מוזיקה, זה מוסדות חינוך, זה הכל. ומי נותר מאחור? הילדים שלנו. אתה רוצה שאני אבכה? מה רוצה שאני אעשה? תגיד לי מה לעשות. תגיד לי בבקשה. אבל אני אחרי כל זה. התפרקנו, נבננו, האמנו, נפלנו, חזרנו, קמנו, הכל עבר עלינו. הכל. הילדים שלי, כמו שאתה הילדים שלך, אתה מדבר עליהם, אני אומר לך היום, הם הרבנים שלי. זה ודאי, 100%. הילדים שלי, 100%. הם הרבנים שלי. הם הנייר לקמוס האמיתי, הם המצפן האמיתי שלי, הם בתוך כל הכאב שהם חוו. הבן שלי היום בן 24 עומד מולי, אחלה גבר, יפיוף, עומד, באדם, מחזיק את עצמו, עובד, רוצה להתחתן. אמא למלך טוב, תינתן לי נפשי בשאלתי, כי אין ברצוני את חצי המלכות, ולא אבקש דבר מלבד את אהבתי שעבדה, את אמוני שנשבר, את אבי שנלקח בסערה בליל שר זורח, את משכן האמת, את פיסת האדמה. אמא למלך טוב, שיבנה בית המקדש, ושם נשיר שיר חדש, ושם אבי יקום חדש, ולא תכאב שכינה דואבת, ותהיה אם הבנים שמחה, ולא יבער געגוע באש אוכלת. אוסיף ואבקש לפניך, אמא למלך טוב, אבקש לאהוב את החוסר הגדול. אזכה שתור נשמתו של אבי תשרה עלי שלוות עולמים, שיהיו נפשי, ליבי ובשרי מנגנים את מנגינת חייו. מתי יבוא ויראה פני האלוהים? אז זה נאמר, דעת חסרת, מה קנית? דעת חסרת, מה קנית? וככה אני מתנהל בחיים שלי. ככה אני מתנהל, מנסה, ככה אנחנו מתנהלים בחיים שלנו. אנחנו לומדים תורה, אבל תראו מה זה. מוסיף דעת מוסיף מכאוב.
כי אין מה לעשות. כי הדעת הזאת היא עץ הדעת טוב ורע. אתה לא יכול, אין טוב מוחלט. אין עץ חיים. יש געגוע לעץ חיים. יש אחיזה בעץ החיים. יש גלגל הצלה שנקרא עץ חיים. כן? אבל אנחנו כרגע במציאות של עץ הדעת טוב ורע. יום אחד בשנה, מתנה שאין כדוגמתה. והיום הזה דרך אגב, אם אתה עובד בו נכון, הוא מאיר לך לכל השנה עד פורים הבא. אז זה העצה. זה העצה שאני נותן בפורים, להיות בגעגוע לעץ חיים, לדעת שעץ הדעת טוב ורע הוא שליט בעולם, וכל העבודה שלנו היא בדעת, ולאט לאט הדעת הזאת בפורים הולכת ומתמוססת, ומפנה מקום לאור חדש. זה פורים. זה מה שאני רוצה לברך. וכשאתה בתוך ההתבשמות הזאת של פורים, תתמלא אהבה גדולה, קודם כל לעצמך, לסובב אותך, לעם ישראל, לכל האנושות בכלל, ירד פה אור חדש לעולם, בזכות היום הקדוש הזה, וליהודים הייתה אורה ושמחה ושון ועיקר. כן תהיה לנו. אמן. געגוע ליל חי, מתי יבוא יראה פני אלוהים, מתי יבוא ויראה פני האלוהים, מתי יבוא געגוע ליל חי, געגוע ליל חי, מתי יבוא